לנה ולקוב, אלמנתו של יורי שנדקר למוות בחולון על ידי רוכב קטנוע שביצע עבירת תנועה, שחזרה היום את התקרית המזעזעת ואמרה, אמרתי שאולי אצלם אותו כדי לשלוח למשטרה וזו הייתה הסיבה שהוא הרג אותו. הנה דברים שאמרה היום ביתו, דריה. אבי הלך לעולמו על ידי בן אדם מזעזע, אפילו לא בן אדם, חלאה, שלקח לי את אבא, את שורש החיים של הבית שלנו. ואי אפשר לתאר את הזוועה שעברה אצלי באותו רגע בראש. פשוט אי אפשר לתאר את זה. רונה לוי, כתבתנו, מה אנחנו יודעים לספר על מה שהיה שם אתמול? לא יודע, תסביר לי. אחרי רצח שקרה בליל אמש, יורי ולנה, בעל ואישה, בעצם נפרדים כאן כל אחד לדרכו. יורי ממשיך מכאן, מהרחוב, מאחוריי, בעצם למשמרת הלילה שלו בבית החולים וולסון, ולנה ממשיכה לקרובת משפחה. מצד שמאל שלנו זה ממש הירידה לאיילון, הצומת המוכרת והמרכזית. לנה מתחילה ללכת בעצם, ובאותם רגעים, באמת שניות ספורות, מפציע מכאן בעצם רוכב האופנוע, עובר באדום בזמן שלהולכי הרגל יש ירוק ולכלי רכב אחרים יש ירוק. עובר באדום, עושה פרסה, לנה מצלמת את זה, האופנוען כנראה לא אהב את הדבר הזה ואומר ללנה תביא לי את הטלפון, לנה ממשיכה ללכת, הוא מנסה לחסום אותה, הוא ממשיך מכאן בעצם איתה וחוסם לה כאן את הדרך בדיוק, באותם רגעים יורי מגיע לעזור לה בעצם, חוסם את האופנוען, אומר ללנה תמשיכי ללכת, האופנוען שולף סכין, דוקר אותו בלב, דקירה מאוד מאוד קשה, האופנוען בורח, יורי מצליח ללכת עוד כמה צעדים עם לנה וכאן בעצם במעבר חצייה כאן בדיוק הוא מתמוטט ומובא לבית החולים. פשוט נורא. רונה, תודה רבה.